כל השנים חשבתי שאני לא אספר, שהכל יישאר בתוכי, כל מה שקרה, כל הזיכרונות שיש לי מאז. אבל עכשיו אני מזדקנת. ולא רחוק הזמן שאני אמות. אני לא רוצה שכל הזיכרונות, כל האנשים שבתוכי, ילכו לטמיון יחד איתי. אבא, סבא, סבתא, גוסטה, רותי, זדניצ'קה, כל החברים שלי, הקהילה שלי והרמן. נולדתי בפרוסטיוב, עיר לא כל כך גדולה, בהנה. הנה זה פשוט ישר כמו שולחן, בגלל זה גם עד היום הזה אני אוהבת להיות במקומות ישרים, ואני לא כל כך נורא אוהבת הרים. ובהנה שדות מאוד מאוד עשירים, אדמה טובה. מגדלים שם הרבה מאוד סלק סוכר, ובגלל זה גם כל המשפחה שלי אוהבת לאכול מתוק. וכל הדברים שאחרים אוכלים מלוח, אנחנו אוכלים מתוק. ואני הייתי שובבה נורא גדולה כנראה תמיד, ותמיד רציתי לעשות מה שאני רוצה. הייתי מטפסת על עצים, הייתי מוציאה לאנשים אוויר מהגלגלים, וכל מיני דברים. איך שאהבתי לטייל בגן הזה. והיה פה גדל איזשהו שיח, ולשיח הזה היו כאלה, בצ'כית אומרים בובולקי, זה מין ג'ולות כאלה קטנות לבנות. וכשהייתי קטנה, בת 3-4, וכמובן כמו כל ילד, לא רציתי מהגן הנהדר הזה ללכת הביתה, אז אמא וסבתא לקחו קצת מהג'ולות האלה, היו זורקים לי אותם, אני הייתי רצה, עושה ככה וזה עושה בום, ועוד פעם, בום. וככה הגעתי הביתה. כן, ככה הם הביאו אותי הביתה. בחלון הזה אני נולדתי. זה הבית של סבא וסבתא שלי. ל
לסבתא שלי היה מקום מיוחד בליבי, ועד היום הזה. אני הייתי רוצה להיות סבתא כזו, אבל אני חוששת שאני לא מצליחה, כי אני בכל זאת לא כל כך טובה כמו שהיא. בקיץ היינו יוצאים ביום ראשון לטיול, וסבתא כמובן הכינה אוכל טוב, ככה יהודי, שחז וחליל על מישהו לא יירעב, ודוד יוסף לפעמים הדליק מדורה, ואפינו על זה תפוחי אדמה ונקניק, ולפעמים התרחצנו באיזה נחל, ואספנו כמובן תותים ופטל ופטל שחור, וכל הדברים האלה שגדלים פה ביערות. וכל הזמן חשבתי שהאושר הזה לא ייגמר לעולם. הכל היה כל כך מובן. פה למעלה היה גר דוד יוסף וגוסטה. הוא היה כמעט בגילי, ואנחנו היינו מנגנים בפסנתר של סבא ומשחקים קלפים ומציירים. וגוסטה, הבן אדם הזה שלימד אותי שאם יש כזה קרח, בעצם סטלגמית, סטלקטית, אני בעצמי לא יודעת, לא יודעת, קוראים לזה בעברית, מקרח, ואם שמים עליו את הלשון, אז היא פשוט נקפט, ואחר כך אם אתה רוצה להוריד אותו, אז אתה קורא חתיכת אור יחד עם הקרח. ומה עשית? היינו עושים את זה, ניסינו, הוא לימד אותי, כל מיני דברים, לא רק את זה. גוסטה ודוד יוסף, זה נודע לי רק אחרי הרבה הרבה שנים, ממש לפני אולי 10 שנים רק, שהטרנספורט שלהם הלך לברנוביצה ביולי 42. פשוט לא היה מקום בתאי הגזים בסביבה, והגרמנים החליטו לירות בהם. גוסטיצ'ק שלנו היפה, הילד שכל העולם היה צריך להיות לפניו. ההורים שלי בנו את הבית החדש שלנו בשעת מספר 4, ואני פשוט נורא מצטערת שאבא שלי במקום זה לא לקח את הכסף ולא בא לארץ, ואז היינו כולנו נצלים. ובאמת את הבית אבא גמר לבנות בשנת 33 בדיוק כשהיטלר עלה לשלטון, אבל לא חשבו שאנחנו נתכופף קצת ונחכה קצת ונעבור את זה, ולא עברנו.
דווקא הייתי יושבת פה באיזשהו מקום עם אבא שלי. ככה, באיזשהו מקום. אבא שלי ודוד יוסף וסבא ואדון זוננמרק ואדון הולץ ואדון גרפשייט ואדון דוקטור לזוס וכך הלאה וכך הלאה. ובאמת מהם אף אחד איננו. מהם אף אחד איננו. ואני פה, יחידה, לבד, היום. ואנחנו מעטים שנשארנו מהקהילה הנהדרת והגדולה הזאת. ב-1941 זה כבר היה מצב גרוע מאוד ליהודים. עוד היו לנו האופניים שעזרו לנו באמת לשפר קצת את החיים שלנו. פעם אחת עם גוסטה נסענו, ולקראתנו פתאום בא ככה חבר'ה, בא עם חבר'ה שלנו, יהודים, מבוגרים ממני כולם. אז כמובן ירדנו, הכביש היה ריק. נעמדנו באמצע הכביש, גוסטה ואני מצד אחד, החבר'ה האחרים מצד השני, והתחלנו לדבר. ובכל אופן שוחחנו, ופתאום גוסטה אומר לי, את רואה, זה הבחור הזה, עשה לנו הכרה, ביני לבין הרמן. כך אנחנו הכרנו, הרמן ואני. אני הייתי בת 12 פלוס, והוא היה עוד מעט בן 24. שלום. אתה לא מכיר אותי. גרתי בבית הזה מגיל 4. וגם בזמן המלחמה. האם אפשר להראות להם את הדירה שלנו שם בקומה השנייה? תודה. במקרה יש אצלי עוד מגבת דמאסק אחת ששמרתי אותה, והנה היא מריחה ונעימה כמו שהייתה המגבת אז לפני 55 שנה, והיא גם מביאה לי את הזיכרון. אצלנו בבית בשעה 8 בערב אכלו ארוחת ערב, ובאותה שעה גם כל היהודים בשנות המלחמה היו צריכים להיות בבית. היה עוצר, היה אסור לנו לצאת לרחובות אחרי 8 בערב. בדיוק ב-8 עם הקרה לנו לארוחת הערב, אני הלכתי לחדר אמבטיה לרחוץ ידיים, ומגבת הדמאסק הנהדרת היפהפייה והמריחה כל כך טוב מסבון, הלכתי לחלון של חדר שינה של ההורים שלי, ואני עומדת על יד החלון מחכה שבדיוק ב-8 הרמן יעבור פה על יד על המדרכה לביתו, כדי שיספיק להגיע בזמן הביתה. וראיתי אותו שהוא חוזר, או ממש בריצה, או על האופניים שלו.
ואימא שלי קוראת לי, בואי לאכול, האוכל כבר על השולחן, ואני עוד רגע, אני עוד מנגבת את הידיים, ואחר כך שמתי את המגבת ובאתי לאכול. וככה זה כנראה התחיל, מה לעשות? ולמשל, זה בעצם עוד לא סיפרתי לאף אחד, בבית, למטה, היה כזה קולב גדול, ושם היו תלויים מעילים של כולם. והיינו שמים בכיס כל מיני דברים, כי בכל זאת תשמעו, אוהבים, אז רוצים לתת מתנה, מה יש פה? אמא שלו, היא הייתה כזו אישה טובה, ממש טובה, ממש טובת לב, אף פעם לא רצתה ממני שום דבר. זה כבר חשוב, לא הייתה לה ביקורת עליי. אבל אני ממש אהבתי אותה. היא הייתה בשלוש שנים צעירה ממני היום, שזה פשוט אני לא יכולה לתאר לעצמי, כי היא הייתה בת 64-5 שאני הכרתי אותה. הייתה כמובן הרבה יותר שמנה ממני, ולבשה את הבגדים כמו שאז היה נהוג, הכל ארוך, אפילו פעם איכשהו הצלחתי להציץ משום מה וראיתי שיש לה כזה ספודניצ'קה. אתם יודעים מה זה ספודניצ'קה? כזה שלובשים מתחת לשמלה. ועל אדום. איך את יודעת? סיפרתי לה? לא. הגרמנים אימנו כלבים שיקפצו על האנשים שהובאו לטרבלינקה בזמן שהם כבר היו ערומים, ושהם מרוב פחד ממש ירוצו לתוך השלאוך שמביא לתוך התאי הגזים, ועל ידי זה שהם רצים גם הריאות שלהם עובדות יותר מהר, וככה הם פשוט מתים יותר מהר. ואני פשוט כנראה הדחקתי את המחשבות האלה, ובגלל זה אני נזכרת בזה רק עכשיו. אני גם מתארת לעצמי כמה קר היה להם כאשר הם היו ערומים בסוף אוקטובר או בהתחלת נובמבר. ואני גם קראתי ש לנשים גזזו את השערות, ואני מתארת לעצמי שלאימא שלו גזרו את השיער שלה. אני ממש עוד רואה אותה לפניי, שהיה לה שיער, איך שהייתה התסרוקת שלה, והיא הייתה כבר אישה שכנה, כבר לא היה לה הרבה שערות, אבל אני מניחה שגם את זה הם גזזו. זה היה לי קשה. הייתה גם תקופה שחשבתי שלא כדאי לי להמשיך. חשבתי אפילו על כל מיני דברים לעשות לעצמי כדי לא להמשיך, כי ראיתי איזה דברים נוראים יכולים לקרות בעולם הזה. ב-42 הגברים של פרוסטיוף נשלחו לעבודה בז'ארוביצה. אני נורא התגעגעתי להרמן. ערב אחד יצאתי לגן וניגשתי לעץ אגס עתיק ומחוספס. חיבקתי אותו והסתכלתי אל השמיים שהם היו זרועי כוכבים, והסתכלתי על הירח שהיה כמעט מלא, ומאוד ביקשתי והתפללתי שגם הוא שם, וז'ארוביצ'ה יסתכל על הירח, ושהמבטים שלנו
ייפגשו. אבל אני כמובן יותר התגעגעתי להרמן מאשר לאבא, זה לא יפה, אבל זאת אמת. הם חזרו כל יום שבת אחרי הצהריים, הם היו מגיעים הביתה עייפים, מלוכלכים, מזיעים, עם המון כלישה מלוכלכת, והוא תמיד בכוונה כדי לפגוש אותי רץ ראשון, והגיע לבית שלנו לפני אבא, כי אבא היה כבר בן 44, מאוד זקן, והוא הלך יותר לאט, אבל הוא היה צעיר, אז הוא רץ וצלצל, ואני כבר שעות יושבת לאוזניים שלי ככה מתוחות שאני אשמע את הצלצול הזה, ואז רץ לפתוח לו, ופשוט השמחה הייתה גדולה. הרמן חזר מעבודה, הלך להתרחץ בחדר אמבטיה שהיה על בקומה עליונה על יד החדרים שלנו. אני במקרה, אני מניחה שבמקרה, אפילו אני לא בטוחה בזה, יצאתי למסדרון וקיבלתי ממנו את הנשיקה הראשונה, ורצתי מהר למראה הגדולה שעמדה שם בחדר של ההורים שלי להסתכל אם לא רואים עליי, כי נורא פחדתי שבערב ההורים שלי יגלו שקרה לי משהו, כי לי באמת קרה משהו. אני זוכרת, ליבי פעם כל כך חזק. זאת הייתה הנשיקה הראשונה שלי. עכשיו, בשנות ה-90, אנחנו חיים בתקופת המתירנות. נדמה לי שכל הזמן יותר ויותר. ופשוט אני חושבת שבן אדם צעיר של ימינו לא יכול לתאר לעצמו את התמימות שהייתה אז, שרק להיות ביחד עם מי שאתה אוהב, רק לנגוע יד ביד, שזה כבר היה בזה המון המון רגש, וכמעט לא היה דבר יותר יפה מזה, ונשיקה זה היה השיא. יום חורפי אחד, הרמן ואני החלטנו לעשות טיול, ופתאום מתחיל לרדת גשם, בהתחלה חלש, אחר כך יותר ויותר, ואני עד היום הזה זוכרת איך שהמים זולגים לו על האף, ואנחנו הולכים והולכים, ופשוט טוב, טוב ללכת ביחד. ביוני ובהתחלת יולי 42 נשלחו מהאזורים אולמות, פרוס, פרוסטיו, ארבעה טרנספורטים לטרזי. בטרנספורט השני הלכה המשפחה של החבר שלי והוא, בטרנספורט השלישי ששמו AAM הלכה כמעט כל המשפחה שלי, והכניסו אותנו לרכבת בהמות, ושם באמצע הקרון היה דלי במקום בית שימוש. היה מאוד צפוף ולא היה מספיק אוויר, ואני הייתי ילדה שאהבה את החיים. בכל אופן, מצאתי לי בדופן של הקרון חור קטנצ'יק ושמתי אליו את העין, וכך ראיתי לפחות את הנוף היפה. נסענו ביום קיצי יפה, החופש הגדול, ואני במקום להנות ולבלות בחופש, אני נוסעת בקרון כזה חשוך ומסריח וחם, ובחוץ אני רואה ילדים על יד הנהר מתרחשים, ואני כל כך מקנה בהם. חשבתי והתגעגעתי להרמן ורציתי כבר לפגוש אותו, וחשבתי האם אני בכלל עוד אפגוש אותו בטרזי.
אנחנו היינו טרנספורט של משהו בין 900 ל-1,000 אנשים, ובשני אולמות כאלה השכיבו את כולנו. זאת אומרת שבחדר כזה היה קרוב ל-500 איש, ופשוט אחד על יד השני, צפוף צפוף על הרצפה, ממש לא היה מקום. ואם אתם רוצים לדעת, פה הביאו את החבית עם המרק, ופה אני עמדתי וחילקתי את המרק לאנשים של העיר שלי, עד שהגיע זקן אחד שאני את שמו כבר לא זוכרת, והוא כנראה לא מצא את הכלי שלו לאוכל, והוא הגיע עם סיר לילה, ואני פשוט נדהמתי. אנחנו הרי רק 3 ימים לא בבית, והוא כבר בא עם סיר לילה לקחת מרק. עבר עוד יום והוא לא בא, אז חשבתי או שהוא כבר לא אוהב אותי או שהוא נסע. חלמתי שלחבר שלי הייתה לוויה, ואני ראיתי את הארון מתים כזה מכוסה עם בת שחור, ואני חושבת שבחלום הזה הופיע גם תרנגול. ואני אחר כך הלכתי כמה ימים ככה במצב רוח קשה. לי ומאוזי. מאוזי החביבה, אתמול לצערי לא הצלחתי לבוא, עבדתי במטבח, שם הייתה עבודה רבה. רק ברבע לתשע הצלחתי להשתחרר, אבל כבר היה מאוחר. שלך הרמן. פילה גריסה פון הרמן. ולמוחרת הוא כבר היה פה, כבר נפגשנו פה על יד השאר. ואנחנו לא יכולנו למצוא לנו מקום אחד שקט בשבילנו. עד שסוף סוף הגענו לגרם מדרגות, ושם נראה לנו שסוף סוף אנחנו לבד. הגיע הזמן שיכולנו להתנשק, והנה פה הופיע זוג אחד מפרוסטיוב, ואז דבר כזה לא יעשה. אני נורא התביישתי וחשבתי שאני פשוט נעלמת מכדור הארץ. אנחנו בטרזינשטאט, עוד לא כל כך הרבה זמן, שילמו אצלנו בחדר, ומשום מה לא הייתי בעבודה, והם הגיעו עם המצלמות, והם התחילו לצבוע את הבנות, כן, בשביל סרט, אז היו צובעים בצבע כזה צהבהב, כתום, ואני זוכרת שהתחילו לצבוע אותם, והבטיחו שמי שמשתתפת מקבלת עוד מנה של אוכל, אבל אני הייתי ציונית ויהודיה מספיק טובה שאני אמרתי אני לא משתפת פעולה עם גרמנים, והלכתי ולא השתתפתי ולא קיבלתי את המנת אוכל הנוספת. ואני לפחות שמעתי, וזה בטח אף אחד לא יודע, שהילדים אכלו את זה כל כך מהר שהיו צריכים לתת להם עוד פעם. וזה אין לי שום ספק בזה, כי לחם מרוח בכל זאת, תשמעו, כולם היו כל הזמן רעבים, כל הזמן. יום אחד היה בגטו שמועה שהגיעו את תפוחי אדמה לטרזין. אז כולם, אבל ילדים במיוחד, הסתובבנו שם כדי לסחוב משהו, כי תפוח אדמה זה תפוח אדמה, זה אוכל. אני הצלחתי איכשהו לסחוב איזה 3-4 תפוח אדמה, אני כבר לא זוכרת כמה. מהר נהרתי איתם לחדר של אמא, ואני עוד זוכרת את הסיר שהיה לנו שהבאנו מהבית, ואמא בשלה אותם, והוסיף, ואז עוד היה לנו מלח, כי היו תקופות שגם מלח לא היה. בעיקר, לא רק בגלל זה שהיינו רעבים, אבל תפוח אדמה טרי, זה משהו אחר מאשר תפוח אדמה שהתבשל במטבח והתגלגל מיודע איפה, אתה מקבל משהו כזה ישן ומצ'וקמק, כפי שאומרים בעברית. בקיצר, אמא בשלה את זה, ואני רואה את הסיר הזה, ואני לא יכולתי להתאפק,
זה היה חם וטעים וריחני, ואני פשוט לקחתי כף, לא הסתכלנו שם כל כך על האתיקטה, ואכלתי ואכלתי ולא יכולתי להפסיק, והשארתי רק קצת קצת, ואחר כך כל כך התביישתי שלא יכולתי להתאפק, ולא השארתי בשביל המשפחה שלי, בשביל אבא ובשביל אמא ובשביל קרמלה ובשביל סבתא קצת, שגם הם יהנו קצת מזה מה שהבאתי. אני באמת התביישתי, ולהגיד את האמת, עד היום הזה יש לי נקיפות מצפון. אבל מצד שני, אין אמנם אבל, זה פעם יחידה אני חושבת שהייתי באמת צבאה בטרזי. ליבה מאוזי. מאוזי יקירתי, לגמרי שכחתי להודות לך על הטלאי הצהוב שהשאלת לי. תמיד חשבתי, אני אזכור את הכל. אמרתי, בשביל מה לי לכתוב, בשביל מה לי לעשות, כי אני זוכרת שהיה לו פה כזה חור קטנצ'יק במצח. לא יודעת ממה, איזה צלקת קטנטונה. ואני כתבת גם באיזשהו מקום שהרבה זמן הוא הלך עם פאץ' על היד, כנראה שמאל, כי הוא קיבל מכה מהפטיש. אבל אני אז אמרתי בליבי, אני ככה אמרתי בליבי, אני צריכה לזכור את זה. אני צריכה לזכור את זה, אבל אחר כך אמרתי, הלו, אני אזכור. אולי את תוכלי למצוא אפשרות להגיע לכאן? אני כמעט התרגלתי למקום, רק פולין מפחידה אותי נורא. מדברים כאן על כמה טרנספורטים שאמורים לצאת החודש לפולין. אני זוכרת את סבתא שלי שהיא כבר הייתה רזה וקצת מכופפת, ומשום מה היא באותו יום לבשה הכל שחור, גם גרביים שבדרך כלל לא היה דבר כזה, ומעיל שחור, וזה כבר היה אוקטובר, כבר גם משהו על הראש שחור. וככה אני רואה אותה קצת מכופפת עומדת על יד השער של המבורג שהולך לרכבת, וזהו, לא הייתה לי שום ברירה. אני פשוט נשארתי בלי הסבתא שלי. עכשיו תחכו קצת, אני פשוט מוכרחה להפסיק. אחרי הטרנספורטים של אוקטובר, כאשר כבר הגטו היה ככה חצי ריק וכבר היו מעט מאוד עובדים, בוקר אחד, זה היה ככה די קריר, אני זוכרת, אני באה לגן כמעט ראשונה ככה, ואני זוכרת שעל האדמה היה טל, היה רטוב, ועל האדמה כמה תפוחים ענקיים שנפלו מהעץ מגבוה, רקובים, חומים לגמרי, וזה היה נורא טעים, ואני אכלתי את זה כמובן על קיבה ריקה, כי אני לא יכולתי לעשות לעצמי לאכול ארוחת בוקר, כי לא היה לי לחם לאחר כך. ואני הייתי שיקורה כהוגן אחרי זה, לא כהוגן, קצת. היה מין אופוריה כזאת, ממש משהו, אני לא אשכח את זה אף פעם. איזה תפוחים טובים, תשמע, אני עכשיו מוכנה. אני אוהבת סיידר בגלל זה. עכשיו אני נזכרת למה אני אוהבת סיידר. ליבה מאוזי. מאוזי יקירתי, תודה לך על המכתב מאתמול. לא הספקתי לקרוא אותו כי היה כבר חושך. חוץ מזה, הייתי במתח נוראי. שמעתי שצמת. את התגלמות הטוהר. מזג האוויר היה ממש כמו היום, לפעמים עוד יותר גרוע כמובן ויותר קר. והיה לנו כזה קור שעשינו ככה שלא היה לנו קר, והיו לנו כפפות. הלכו לנו עדים מהפה. מאות, כל כך חבל שלא היית כאן בערב יום כיפור. ערכנו שולחן, על השולחן עמדו נרות, התפללנו ואכלנו. זה היה כל כך טוב, אולם רוצה שאינני איש דתי, הדבר נראה לי פשוט קסום בעיניי. אחד הטרנספורטים, אני חושבת שזה היה הטרנספורט
של הגברים השני אולי, אני פשוט לא זוכרת בדיוק, היה אמור לצאת דווקא ביום הכיפורים. וכל הגטו ציפה לכל המאורע הנוראי הזה, שביום הכיפורים יוצא טרנספורט של יותר מ-1,000 גברים, והגברים שלא היו דתיים, ואולי בבית לא שמו, פה בגטו שמו, והרכבת שהייתה צריכה להגיע בבוקר לא הגיעה. וכל היום הרכבת לא מגיעה ולא באה, וכל הגטו מצפה לנס, אולי הרכבת הפעם לא תבוא. אבל לפנות ערב היא הגיעה, והטרנספורט הלך. ביתה היליגובה, היא היום חיה בסידני, והיא ואני, אנחנו היחידות שנשארנו בחיים. אווה הלכה למלי טרוסטינס. לידה נשלחה למחנה השמדה. רותי, החברה הטובה שלי, ירו בה ביער בברנוביצ'ה. זדניצ'קה נשלחה לאוסיצ'ין. זדניצ'קה! זאת המזוודה של זדניצ'קה. ולסטיצ'קה ואולינקה גם לאוסיצ'ין. ולסטיצ'קה הייתה ילדה מיוחדת, מלאת מרץ, חריפה, כמה שהייתה קטנטונת ורזה, עם שיער מטולטל כזה. ומה היא עשתה פעם אחת? זה פשוט משהו שאני לא יכולה לשכוח. היה לה אח בשם רודי, ולרודי היה צריך להיות יום הולדת. ולסטיצ'קה החליטה שהיא רוצה בשבילו מתנה מאוד מיוחדת, כי היא נורא אהבה אותו. הרי לא היו לה הורים, הם היו ילדי בית יתומים, והיו רק שניים. הרעיון שלה היה להשיג תפוז בשביל רודי. היא הלכה, חיפשה, אני לא יודעת בדיוק איך, מצא מישהו שקיבל תפוז בחבילה, והוא היה מוכן לתת לה את התפוז הזה אם היא תיתן לו שתי כיכרות לחם. שתי כיכרות לחם זה 8 מנות. 8 מנות, מנה זה לשלושה ימים. אז כמה זה? זה המון המון ימים בלי לחם. ובלסטיצ'קה עשתה את זה, אני לא יודעת איך, ורודי קיבל את התפוז שלו ליום הולדת. אבל אחרי זמן די קצר אחרי היום הולדת, הגיעו הטרנספורטים, ובלסטיצ'קה ורודי נסעו לאושוויץ, ואף אחד מהם לא חזר. לא חזרו ילדים מהטרנספורטים של 42 ולא של 43. ילדים לא חזרו בכלל. חלום אחד מהגטו כל כמה שנים חוזר אליי, די דומה, כמעט תמיד דומה, ואני רואה שם את הקטקומבות לא בדיוק כפי שהיו. קצת זה אמיתי וקצת זה דמיוני,
ואני רואה את עצמי איך שאני הולכת יותר ויותר הלאה. אני זוכרת שפעם חלמתי שגם מישהו רודף אחריי כביכול, אבל אני לא יכולה להגיד מי ולא יכולה להגיד מה, רק ההרגשה הזאת של פחד ושל מצוקה. ראיתי דברים נוראים, ראיתי אנשים זקנים, רעבים וחולים, ראיתי אנשים על עגלות מתים, אנשים חיים על עגלות מתים. והיה פחד, ובתוך כל הפחד ובתוך כל הדברים הנוראים האלה, הפגישות שלנו, זה היה הדבר היחידי שהיה טוב, שהיה חיובי. אני לא רוצה להגיד איזה מילה מוגזמת, אבל נאמר כוכב. כוכב לפניי, זאת הפגישה. היו הטרנספורטים של מאי. אנחנו בטרנספורט כולנו. מהטרנספורט הראשון השתחררנו כי היה לנו מספר גבוה, בטרנספורט השני היינו צריכים ללכת, והיה נורא בלגן ונורא צעקות ונורא ריצות והמון אנשים והמון מזוודות, ואנחנו עלינו למעלה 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 עד לעליית הגג והסתתרנו שם, וכך לא נסענו. ואחר כך בא כל הקיץ שלא היו טרנספורטים. ואיזה הרגשה זה שאתה לא נוסע, ואתה יודע שמישהו נוסע במקומך, כי את המספר היו צריכים למלא. ובכל זאת אתה עושה דבר כזה, ואני לא יודעת. עד עכשיו אני לא יודעת מה לחשוב. ואני זוכרת שהסתכלתי מהגג, שהיו שם חורים כאלה, וראיתי את הרכבת, ושמעתי איך שהיא עושה את הצליל שלה, כאן איך שהיא עושה, והיא מתחילה למצוא. ואני רק זוכרת שבקושי הרכבת זזה, אז איש אחד אמר, אנשים, יש לי היום יום קדיש אחרי אבא שלי, תישארו פה בבקשה ותתפללו איתי. זה היה יום סתיו, והיה כבר קצת קריר, וקצת התחילו ליפול העלים מהעצים. יום יפה, השמש זורחת, השמיים כחולים. הרמן ואני, היה לנו יום חופש, והלכנו לטייל. עברנו את כל הגטו, ופתאום מולנו בא יהודי זקן, שוב פעם מבאי גרמניה, והוא ככה רואה אותנו מבסוטים, הולכים יד ביד ומחייכים. הוא שואל אותנו, אתם אח ואחות? ואנחנו אומרים לו בצחוק ככה, לא אומרים לו בעצם כלום. הגענו, הלכנו דרך כל הגטו עד שהגענו לבסטה הקטנה, ושם היו עוד אנשים צעירים שרצו לבלות ביום היפה הזה בטבע, עד כמה שבכלל ניתן דבר כזה בגטו. ואנחנו ככה שם מסתובבים, מטיילים, יושבים קצת. ופתאום מופיע איזה אס-אס בחליפה שחורה, במגפיים מבריקים שחורים, וצועק, וק, שנל, גטפוניה. מאוזי אהובתי, לצערי, אלו השורות האחרונות שאני כותב בטרזין, אבל אני בטוח שעוד ניפגש. המחשבה הזאת מחזקת אותי מאוד, ונותנת לי כוח לעבור את כל זה ביחד עם אמא שלי. מחשבותיי יהיו איתכם כל הזמן. אני מודה לך ולאמא שלך על העזרה, ומקווה שתצליחו להינצל מהמשלוח הזה. Thank you.
אני רואה את הרמן, הוא עובר פה, לבוש במעיל חורפי, עם תרמיל גב על, על הגב, מקל ועליו מזוודה. הרגשתי שהוא לא ראה אותי, וככה הוא הלך. את האמא לא ראיתי. ולפעמים עכשיו באות לי מחשבות, הרבה פעמים באו, מה היה קורה, אבל כמובן זה לא יכולתי לעשות את זה, אם הייתי קופצת את החבל, והייתי אומרת אני גם רוצה ללכת, ככה כמו שאני, מה היה קורה? אני לא יודעת. ופה טנדלר, הרמן ודורה. הרמן ודורה? זה הרמן שלך? כן. מאיפה הם יודעים שהרמן לא חי? אחרי המלחמה זה לאט לאט נודע. אני לא יודעת מתי עשו את זה, את הטבלה הזאת. מתי שהוא בשנות ה-40 או 50. אבל אף אחד לא יודע, חיו... תראה, יש בכל זאת, עובדה שיש ספרים, עובדה שיש ספר זיכרון. אני, ולפעמים יש גם שגיאות. יש פה למשל ולטר ברסלר שהוא כן בחיים, והוא לא חזר לפרוסטיוף, והוא כן רשום פה כאילו שהוא מת. יש לפעמים גם שגיאות. הוא כתב לי, הוא כתב לי במכתבו האחרון מהרכבת שאחרי המלחמה אני אחפש אותו בכתובת שאינני יודעת בדיוק של מי היא, אולי קרובי משפחה, והכתובת היא ברלין וילמרסדורף ארלוויילה שטראסה מספר 3, ואני זוכרת אותה בעל פה ובראש שלי כל השנים, זאת אומרת 55 שנה. ארמון, מצאתי ארמון, איזשהו מבריק יפה, שיחקתי איתו בילדותי,